חודש אדר, אנחנו סמוכים ונראים לחג פורים. שבת הזאת בעזרת השם אנחנו נקרא פרשת זכור שהיא סמוכה לפורים. נוציא 2 ספרי תורה, ולדעת רוב הפוסקים קריאת פרשת זכור היא מהתורה. לכן צריך להיעדר לקרוא את הפרשה הזאת מספר יותר מהודר. ספרדים ילכו לשמוע מהספרדים, אשכנזים אצל אשכנזים ותימנים אצל התימנים. קרא ולא הלכו עם המוצא שלהם, הכל בסדר, יצאו ידי חובה. מה המעלה בלזכור למחות את זרע עמלק? שזה מצווה מדאורייתא פרשת זכור. נאמר בפרשה, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרך בדרך וזנב בך כל נכשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוהים. מה רצה להשיג עמלק? מלבד זה שהוא קירר את האמבטיה שדיברנו על זה בשיעורים הקודמים, אשר קרך בדרך. יש 3 בירורים למילה קרך בדרך. אחד זה מלשון קרי, טומאה, שבאמת רצו להכשיל אותנו בקדושה שלנו. ומאן דאמר שני, מלשון מקרה. זה קרה בטעות. במקרה הלכתי, במקרה נפגשתי עם היהודי הזה, במקרה זה עצת עמלק. שהוא לא רוצה שנאמין שבמקרה זה השגחת השם, ומקרה זה אותיות רק מהשם. ומאן דאמר שישי זה קירור, אשר קרך בדרך שמקרר אותנו בעבודת השם שלנו. עמלק רוצה שלא נעריך את עבודת השם שלנו. זהו, זה מה שהספקת? רק את החצי דף גמרא הזה? זהו, רק את המשנות האלה? תהילים? מה, רק תיקון כללי עשית היום? 3 מזמורים? לא. זה עבודה של עמלק, להקטין אותך. אנחנו צריכים לדעת שכל דבר, רבי נחמן כך כותב, כל דבר פשוט, אצל הקדוש ברוך הוא זה דבר גדול. מה שנראה לנו קטן, אצל הקדוש ברוך הוא זה גדול. אבל הדרך שלו, זה מה שרואים אגב, במלחמת עמלק. כשעם ישראל בא לצאת ממצרים, הקדוש ברוך הוא, משה התפלל, אמר לו, דבר בני ישראל ויסעו, זה לא הזמן לתפילה. תלך, תאמין בקדוש ברוך הוא. אבל כשהוא בא להילחם בעמלק, משה, חור ואהרון עלו להר, ועם ישראל, והוא השאיר את יהושע שילחם בעמלק, לך בחר, צא להילחם בעמלק. ואיזה לוגיסטיקה, ואיזה אסטרטגיה, אתם תבואו מפה, ואתם תצאו משם, נחלקו לכל כך הרבה, ועלו להר, ומשה רבנו יורים את הידיים, כשהוריד את הידיים, עם ישראל נפל. כשהוא יורים את הידיים, עם ישראל ניצח, וכי ידיו, שככה שואלים, ידיו שמשה רבנו עושים מלחמה, אבל לא, כשהסתכלו לעיניים, כשהרימו את העיניים לקדוש ברוך הוא, הם ניצחו במלחמה. אבל מה העיקר בזה? שלעמלק אתה כן צריך לעשות איזה מעשה. למה? כי הוא יגיד לך, זהו, זה מה שעשית? אז הפוך, כמה שנעשה יותר, נגיד לו, כן, זה מה שעשיתי. וזה מה שהצלחתי. זה אשר קרך בדרך מקרר אותנו. ובלשון מקרה, זה רואים במגילת אסתר, שהכל כי נראה כאילו זה היה במקרה. שבמקרה מרדכי היהודי היה מהסנהדרין. במקרה הוא למד 70 שפות. במקרה הוא שמע את בגתן ותרש שרוצים להרוג את אחשוורוש. ובמקרה הוא הלך לאסתר, שבמקרה היא גם הלכה להיות אצל בסוף אחשוורוש לקח אותה אליו. ובמקרה נדדה שנת המלך, שלא נשכח שלפני שנדדה שנת המלך, הוא רצה להיות עם אסתר. ואסתר סיפרה לו שבגתן ותרש רוצים להרוג אותו, כך סיפר לה מרדכי. במקרה, באותו יום הוא גם הגדיל את המן. ובמקרה, לאחר שיצאה הגזרה, הוא קם משנתו ונדדה שנת המלך. ואז ברוך השם הייתה ישועה גדולה לעם ישראל. כל המקרה הזה שעמלק רוצה להגיד לנו, זה היה במקרה, זה מהשם. לכן צריך, הקריאת התורה הזאת היא מדאורייתא, שנדע שאין מקרה בעולם, שנדע שהקדוש ברוך הוא רק אוהב אותנו, רק רוצה לתת לנו חום ואהבה, אין קרירות בעבודת השם, וקדושה, הקדוש ברוך הוא רוצה קדושה, זה פורים, קדושה, קדושה, קדושה. יהי רצון שנזכה, שנמחה את זרע עמלק, שבאמת נגיע לקדושה, לטהרה, לאמונה ולביטחון בעזרת השם יתברך.